בשיעור זה נציג בפניכם את אחד הכלים החזקים באקסל, הקיבוע. אז מהו קיבוע? בואו נביט בדוגמה ששימשה אותנו בפרק הקודם. בעמודה A נמצאת רשימת הסרטים, בעמודה B מחיר של כל סרט, בעמודה C הכמות, ובעמודה D נוסחאות לחישוב הסך הכל. נוסחת החישוב לסך הכל היא מחיר כפול כמות. תוכן התא שנמצא בתא C2 כפול תוכן התא שנמצא בתא B2. חישבנו גם את הסך הכל באמצעות הפונקציה SUM, אם נביט כאן בשורת הנוסחאות, שווה SUM D2 עד D6. אז בואו נבדוק עכשיו מהו הנתח של כל סרט, מתוך הסך הכל הכללי. הנוסחה היא פשוטה, סך כל הסרט, חלקי הסך הכל הכללי. שווה, התוכן שנמצא בתא D2, שהוא סך כל המכירות של הסרט 40, חלקי D7, שהוא סכום כל המכירות. בואו נלחץ על d7 ונלחץ על enter. קיבלנו את המספר 0, 1, 2, 5 וכולי. בואו נעצב את התא הזה כאחוזים. נחזור לתא e2 ונלחץ על אחוזים. אם נרצה, נוכל להוסיף ספרות לימין הנקודה. נוסיף ספרה אחת, נוסיף שתי ספרות. אז קיבלנו את הנתח של הסרט 40 מתוך סך כל הסרטים. בואו נגרור את הנוסחה כפי שלמדנו לעבר כל הטור. אני ממקמת את הסמן על ידי את האחיזה וגוררת. משחררת את העכבר. טוב, אז קיבלתי תוצאות, האמת היא שהן ממש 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 לא מה שרציתי. DIV 0. בואו נבדוק. נחזור לתא המקורי E2. אם נשנה את סטטוס התא לעריכה באמצעות לחיצה כפולה, נוכל לראות את הנוסחה בתוך התא עצמו במקום לבדוק בשורת הנוסחאות. מעבר לכך, אקסל מסמן לנו גם את התאים שמשתתפים בנוסחה. שימו לב, D2 כתוב בצבע כחול. וכאן D2 מופיע עם מסגרת כחולה. D7 מופיע בצבע ירוק, ותא התוצאה D7 מופיע עם מסגרת ירוקה. אז המונה D2 חלקי המכנה D7 נראה בסדר. בואו נלחץ על Enter ונעבור לתא E3. נלחץ עליו לחיצה כפולה. אתה כעת במצב עריכה ובואו נבדוק. D3. בסדר גמור, אני באמת רוצה לראות את סך כל הערפדים חלקי D8. אוקיי, okay, אני חושבת שהבנתי את הבעיה, בואו נבדוק אותה בתא אחד נוסף, נלחץ על Enter ונרד לתא E4. לחיצה כפולה, D4, המונה בסדר, בואו נבדוק מה הוא מכנה, D9. אז הנה, גילינו את הבעיה. משום שאקסל עובד בצורה יחסית, כאשר גררנו את הנוסחה, התאים שמתייחסים למונה השתנו וזה בסדר, אבל התאים שמתייחסים למכנה השתנו גם, וזה כבר לא בסדר. אז מה הפתרון? קודם כל בואו נמחק את כל הנוסחות שכתבנו, נסמן ונלחץ על delete במקלדת, ובואו נכתוב מחדש. נעמוד בתא E2, שווה D2 המונה חלקי D7 המכנה. אבל לפני שאנחנו לוחצים לא על Enter, נבקש מאקסל לקבע את המכנה, את ההפניה לתא D7. איך עושים את זה? לוחצים על המקש F4 במקלדת. שימו לב לדולרים שנוספו. הדולרים מציינים שההפנייה לתא D7 מקובעת, וגם כאשר נגרור את הנוסחה, המכנה יישאר תמיד D7. אז בואו נצא מהתא. אם נלחץ על Enter, נרד לתא E3. אם נלחץ על ctrl Enter, נצא ממצב עריכה, ועדיין נשאר בתא E2. בואו נגרור כעת את הנוסחה, ונבדוק. נלחץ לחיצה כפולה על תא E2 להכניס אותו למצב עריכה, ונראה D2 בסדר גמור חלקי D7 גם בסדר. בואו נלחץ על Enter, ושוב לחיצה כפולה. אז אנחנו רואים כאן את היחסיות בתא D3, המונה אכן השתנה, אבל המכנה D7 נשאר קבוע. על מנת שנוכל לראות את כל הנוסחאות בגיליון בבת אחת, נלחץ על שילוב המקשים קונטרול טילדה. טילדה היא הגל שנמצא מצד שמאל של המקלדת. אז אני לוחצת על קונטרול טילדה, ונוכל לראות את כל הנוסחאות בבת אחת. שימו לב, D2 השתנה ל-D3, השתנה ל-D4, וכן הלאה. המכנה לעומת זאת, D7 נשאר קבוע תמיד. בואו נלחץ שוב על קונטרול טילדה ונחזיר את הגיליון למצבו הרגיל. ומה קורה אם אני שוכחת לקבע? בואו נסמן, נמחק, ונכתוב שוב בתא E2 את הנוסחה שווה. המונה D2, חלקי המכנה D7, ונלחץ על Enter. ירדנו אותה אחד למטה. אם נגרור עכשיו את הנוסחה, נקבל שוב את הודעת השגיאה, DIV 0, חלוקה ב-0. אני עוברת לשורת הנוסחאות, מסמנת את D7, שימו לב לסמן רק את D7, ולוחצת על F4. כמו שאתם רואים, הדולרים נוספו, אלחץ על ctrl Enter. כעת כל שעליי לעשות הוא פשוט לגרור.